שלום לכולם וברוכים הבאים לאולימפיאדת החלל על שם רמון תשפ"ד. שמי גלעד שמיר, דוקטור לבינה מלאכותית בחינוך, ויש לי הכבוד לנהל את התחרות. אולימפיאדת החלל מתקיימת ביוזמה ובמימון של סוכנות החלל הישראלית במשרד החדשנות המדע והטכנולוגיה, ובשיתוף הפיקוח על הוראת מדע וטכנולוגיה באגף מדעים א' במזכירות הפדגוגית של משרד החינוך. אירוע הפתיחה לתלמידים הוא נקודת הזינוק להרפתקה אליה אתם מצטרפים, תלמידי בתי הספר. אנו שמחים שאתם לוקחים חלק בתחרות החדשנית ומעוררת ההשראה בתחום החלל. אתם צריכים להיות גאים בעצמכם שאתם מצטרפים לחוויית לימוד מרתקת, המהווה הזדמנות להיחשף לטכנולוגיות חלל שונות, לחשיבה יזמית ולפתרון אתגרים פורצי דרך בתחום החקר ותעשיית החלל. 5 מכובדים בחרו לפנות את הזמן היקר שלהם כדי לברך אתכם התלמידים והמורים לקראת תחילת המסע. בואו נראה אותם. שלום לכולכם, תלמידות ותלמידים, משתתפות ומשתתפים באולימפיאדת החלל על שם אילן רמון. אנחנו מציינים השנה את אולימפיאדת החלל, את הפעילויות שלכם לאורך שנת הלימודים, באיחור קל בשל האירועים האיומים של ה-7 באוקטובר, ובצל תפילתנו לחזרתן וחזרתם של החטופות והחטופים מרצועת עזה. אתם העתיד המזהיר שלנו. העיסוק שלכם בחלל, שהוא בעצם מדע, טכנולוגיה וחדשנות, הוא העתיד המזהיר של מדינת ישראל. גם מתוך האפלה הגדולה והיגון הקשה שעוטף אותנו בימים אלה, אנחנו סומכים עליכם שתובילו בעתיד את מדינת ישראל לשיאים חדשים במדע ובחדשנות. אני מאחל לכל אחד ואחת מכם הצלחה גדולה מאוד באירועי אולימפיאדת החלל על שם אילן רמון. תלמידות ותלמידים יקרים, ברוכים הבאים לאולימפיאדת החלל. בתקופה הזו שאנחנו מצלמים את הסרטון הזה, עדיין 136 חטופים וחטופות שלנו נמצאים בידי האויב האכזר החמאס. כולנו מתפללים לחזרתם בשלום לביתם, בבריאות ובמהרה. יחד איתם אנחנו מאחלים לכל חיילי צה"ל שישלימו את משימתם, שינצחו ויחזרו הביתה. עם כל המלחמה שנכפתה על ישראל, אנחנו מקדישים הרבה מאוד מאמצים גם לחינוך וגם להשקעה בעתיד שלכם. אולימפיאדת החלל זה בדיוק המקום שאליו אנחנו מתייחסים. יש לכם אתגרים לא פשוטים, תצטרכו לעבוד ביחד, תצטרכו להיות יצירתיים, תצטרכו לפרוץ את השמיים ולעמוד באתגרים. אני מאחל לכם שתפיקו הרבה הנאה מעשייה, שתלמדו לעבוד ביחד ושתעשו טוב. בהצלחה. תלמידות ותלמידים יקרים, אני מאוד מאוד שמח לברך אתכם על תחילתה של אולימפיאדת החלל. גם השנה אנחנו עושים בסוכנות החלל הישראלית את אולימפיאדת החלל, אבל זוהי שנה מאתגרת, רצופת משברים וטלטלות לכולנו. אנחנו מאוד מאוד שמחים שלמרות כל זאת, הנה אנחנו יוצאים לדרך עם אולימפיאדת החלל. בחודשים הקרובים תלמדו רבות גם על עולמות רחוקים, אבל גם על עצמכם. תעבדו ביחד, תיצרו ביחד, ואת הכל נעשה כשכולנו מסתכלים אל עתיד טוב יותר. שיהיה בהצלחה ולהתראות בגמר. תלמידות ותלמידים נבחרים, אולימפיאדת החלל על שם רמון מתקיימת זו השנה העשירית בבתי הספר היסודיים ובחטיבות הביניים ברחבי הארץ. האולימפיאדה הוקמה ביוזמה של סוכנות החלל הישראלית במשרד החדשנות המדע והטכנולוגיה ובשיתוף משרד החינוך, הפיקוח על הוראת מדע וטכנולוגיה. שמי בילי פרידמן ואני מפמ"ר מדע וטכנולוגיה, נעים להכיר. היום נבחרתם לקחת חלק בנבחרת המתמודדת באולימפיאדת החלל. בתחרות התנסו באתגרים שעבורכם עשויים להיות פורצי דרך ואף משנה חיים. תעמיקו בתחומים המשלבים ידע ועיסוק, בתחומי מדעים וטכנולוגיות מתקדמות כגון בינה מלאכותית. להשתתפות באולימפיאדה יש ערך מוסף גבוה, שכן מלבד העמקה בידע בתחום החלל והתעשייה הישראלית, תתנסו גם בפיתוח של מגוון מיומנויות שיהוו כלים חשובים להצלחתכם בעתיד. למשל, אוריינות מדעית, אוריינות דיגיטלית, חשיבה יצירתית, חשיבה יזמית ועבודה קבוצתית. דווקא בימים אלה של חוסר ודאות, ההשתתפות בתחרות והאתגרים
עשויים לשמש עוגן שניתן לגבש סביבו קבוצה ולחוות תהליך המעורר עניין, סקרנות, אתגר, המפגיש אתכם עם החוקרים, אנשי תעשיית החלל הישראלית ועם הטכנולוגיות המתקדמות בתחום זה. אני מודה לכן ולכם על בחירתכם לקחת חלק באולימפיאדת החלל, ומבקשת מכם לזכור כי המהות היא הדרך שאתם תעברו, ולא בהכרח אירוע הגמר. בהצלחה לכולם. Hello, I'm NASA astronaut Randy Brusnick, coming to you from the NASA Johnson Space Center in Houston, Texas. And I'm happy to be with you for the Space Olympics opening event. I hope it'll be a challenging and fun-filled week as you are inspired and excited in learning about space and be able to compete in space-related challenges. I'll tell you about one of my challenges was when I first got to space, because my whole life the horizon had been flat. But then after riding Space Shuttle Atlantis to space for 8.5 minutes and feeling, the immense power of millions of pounds of thrust pushing me away from Earth and escaping Earth's gravity, all of a sudden we had main engine cut off, and all of a sudden, poof, everything was floating. Because we were moving around the Earth at 25,000 kilometers per hour, and we had 0 G inside of our spacecraft. And I looked up from the cockpit of Atlantis and the displays that was giving us all our information, that was letting us know that we were safely within orbit, going fast enough to stay in orbit. And I looked out the window and I saw all of a sudden this horizon that my whole life had been flat was now like this. And my brain did exactly what yours is right now, and it extrapolated the rest of that circle. And all of a sudden the Earth out in front of me was very finite. And that was very humbling and amazing to see, aside from the beautiful view. And then we got to work transitioning the Space Shuttle Atlantis into a spacecraft from a rocket craft. And 90 minutes had gone by. And that 90 minutes, doing 25,000 kilometers per hour, we've gone around the entire planet. And that's mind-blowing, because everything that I experienced my entire life, I had just gone around in 90 minutes. And you think about that, if you are trying to get from, the north side of Tel Aviv down to the south side during traffic, you probably can't do that in 90 minutes. You're lucky to get to Jerusalem on a good day in 90 minutes. And so you go around the whole planet, and then your brain, when you get a break, you go, wait, that not only my whole life, every single person on this entire planet, all 7-8 billion of us, you just went around that in 90 minutes. And then did you fall asleep and process it even more? You go, wow, all of human history, you've just gone around in 90 minutes. And so that is a whole different perspective on the same planet that I came from. And so I hope that you guys have, minutes and moments and more experiences of wonder this entire week while you're being challenged in these Space Olympics. Not only with the actual scientific challenge of what you're doing, but also with the wonder of the people that are to your left and to your right. And you guys inspire each other, excite each other, and learn about different opportunities that you have to learn in school, but then also select a career that could possibly put you into the space exploration or space economy. Because certainly all of those of us that are working in it now, we need somebody to come from behind and carry on the work that we've done and make us go even further into the solar system. So have a great week, and thank you for letting me join you for the opening. שמי איילת ויצמן, אני דוקטור למדעים פלנטריים, כלומר המדע של כוכבי הלכת, וגם מומחית בתחום החינוך לחלל, ואני המנהלת המדעית של התחרות. אולימפיאדת החלל תעסוק השנה בנושא התיישבות אנושית במערכת השמש. החלל הוא מסקרן ומרתק, אבל הוא גם מסוכן לבני אדם. ולכן, כדי להתיישב מחוץ לכדור הארץ, צריך לקחת בחשבון גורמים רבים. בכל מקום מחוץ לכדור הארץ בו נרצה להתיישב, נצטרך להכין לעצמנו הביטט, כלומר סביבת מחיה. כמו שמכניסים דג לאקווריום כשמוציאים אותו מסביבתו הטבעית, כך גם אנחנו צריכים להכניס לעצמנו מין סביבה כמו אקווריום כשאנחנו מחוץ לכדור הארץ. בסרטון שנראה כרגע מתוארים תוצרים של תחרות שנערכה בנאסא לעיצוב הביטט. בתחרות של נאסא הקבוצות התבקשו להדפיס את המבנה שלהם, את ההביטט, בתלת ממד. זאת לא תהיה הדרישה שלנו מכם, אבל היינו רוצים שתסתכלו על הסרטון כדי לקבל השראה
מהרעיונות לעיצובים שונים של הביטט וליכולת להתאים אותם לצרכים ולתנאים על פני גרמי השמיים בחלל. אז בואו נראה ביחד את הסרטון. נושא התחרות לתלמידי היסודי בכיתות ד' עד ו' הוא עיצוב הביטט, כלומר סביבת מחיה לבני אדם על פני גרם שמיים במערכת השמש. מה זה גרם שמיים? זה יכול להיות כוכב לכת, ירח, אסטרואיד או כל גוף אחר שמקיף את השמש. ההביטט צריך לכלול בתוכו את כל מה שאנו כבני אדם צריכים כדי לחיות, לעבוד ולחקור בסביבה של אותו גרם שמיים. הנושא לחטיבות הביניים בכיתות ז' עד ט' הוא עיצוב כלי תחבורה עבור התיישבות על גרם שמיים במערכת השמש. כלומר, תצטרכו לבחור קודם כל גרם שמיים, ואז לתכנן כלי תחבורה שמסוגל לנוע ולחקור את פני השטח והאטמוספירה של אותו גרם שמיים שבחרתי. המשימות האלה הן משימות אמיתיות, הן פורצות דרך והן מרתקות, כי הן מעסיקות היום מומחים ברחבי העולם במציאות. הן מתייחסות לאתגרים שהאנושות תצטרך להתמודד איתם בעשרות השנים הקרובות. ואני מקווה שגם אתם תהיו שותפים להתמודדות הזאת, ואולי מישהו מכם גם יגיע להתיישבות כזו בעתיד. המשימות ליסודי ולחטב שתיארתי הן לכל האולימפיאדה, והן מחולקות ל3 שלבים. בכל שלב תקבלו מספר אתגרים, שמומלץ לבצע אותם במקביל בצוותים שונים, ואחר כך לדבר עליהם ביחד עם כל הנבחרת. בתוך מצגת המשימה יש הנחיות איך לבצע אותה, וגם חומרי עזר שכוללים קישורים לאתרים, סרטונים וכתבות. בנוסף, העלינו לאתר האולימפיאדה מקורות נוספים שיכולים לסייע לכם במשימות.
אני מאחלת לכולכם הנאה, קודם כל מהתהליך, והמשימה הזאת דורשת מכם לא רק חשיבה מדעית, אלא גם עבודה שיתופית, חשיבה יצירתית, ויכולת לדמיין את בינה מלאכותית משתלבת בחיים שלנו באופן הולך וגובר. זו טכנולוגיה שמנסה לחשוב ולהסיק מסקנות ממש כמונו בני האדם. בגלל ההשפעה המשמעותית שלה, תשתלב השנה בתחרות. איך? אתם תחליטו עם המורים שלכם לגבי היקף השימוש בה בכל הנוגע לבינה מלאכותית יוצרת, כמו לדוגמה שימוש בצ'טבוטים חכמים. במשימות עצמן אתם תלמדו על סוג בינה מלאכותית אחר, מרתק וותיק, בינה מלאכותית פרדיקטיבית, כזו שיכולה לקבל נתון, כמו תמונה או משפט, ולהגיד לאיזה קטגוריה הוא שייך. לחטיבות ביניים זה יופיע כבר במשימת שלב 1, וליסודי במשימת שלב 2. ב6 לפברואר, וובינר השקה לתלמידים וחשיפת משימה שלב 1. ב14 למרץ, פרסום הקבוצות העולות שלב וחשיפת משימת שלב 2. ב30 לאפריל, פרסום הקבוצות העולות לגמר וחשיפת משימת שלב 3, ובהמשך נודיע על המועד המדויק שבו יהיה אירוע הגמר וחלוקת הפרסים. איפה הכל מתרחש? באתר התחרות. האתר זה space.uingame.co.il. יש בו מידע על התחרות, ויש בו 2 פורטלים, אחד ליסודי ואחד לחטיבות ביניים. בפורטלים יש את המשימות וחומרי העשרה, לוחות זמנים, המלצות למורה, והגישה היא באמצעות הזדהות משרד החינוך. בואו נכיר את האתר. אז זה אתר התחרות. אפשר לראות שיש בו מידע כללי, כמו הרשמה לאולימפיאדה שעדיין פתוחה, מידע על התחרות, את אירוע הפתיחה למורים, אירוע הפתיחה לתלמידים שזה עכשיו, מידע על השתלמות מורים. בנוסף, יש פה גלריה של סרטוני עבר, תקנון, שאלות נפוצות ודף צור קשר, דרכו אתם מוזמנים לשאול שאלות את התמיכה. יש כאן את הכפתור הזה, כפתור חשוב, זה מאפשר להיכנס לפורטלים. כשאני לוחץ על הזדהות משרד החינוך, מתאפשר לי לעשות הזדהות. כל מורה וכל תלמיד שנרשמו לאולימפיאדה, יש להם גישה לפורטלים. אז כאן צריך לבחור בתי ספר יסודיים או חטיבות ביניים. בואו ניקח לדוגמה את חטיבות ביניים. אפשר לראות שיש לנו כאן את לוחות הזמנים של התחרות, הנחיות למורה. יש לנו כאן משימות כמו משימת גיבוש, שזה משימת רשות, ומשימת שלב 1. כל משימה היא גם בעברית וגם ערבית. משימות, כשתתבקשו להגיש אותם, זה דרך גוגל קלאסרום. אז יש כאן גישה והנחיות איך נכנסים לגוגל קלאסרום. וכאן למטה יש חומרי העשרה שהתווספו עוד בהמשך. אז זהו, זה האתר, בסוף אפשר להתנתק, וכל המשימות נמצאות בו, כל המידע נמצא בו, כדאי שתכירו אותו ותתחילו להשתמש בו. תודה שהייתם איתנו בוובינר, תהנו מהעבודה על המשימות ובהצלחה לכולם.